אוסטרץ ובלילי יהיו השניים שיוליכו את ההתקפה של הפועל תל אביב. יוצאים לדרך כאשר הפועל תל אביב כמובן באדום. יוצאים אם כן לדרך, צהוב, כחול, פרמה נגד האדומים של הפועל תל אביב. הקן שוקור הטורקי כבר הולך אל הכדור, והצירה הראשונה של ניר רחמין, השוער הצעיר של הפועל תל אביב, שמחליף היום את שביט אלימלך, שכזכור לא יכול לשחק בגלל שלושה כרטיסים צהובים. סנסיני תחת לחץ מאוסטרץ, מחזיר את הכדור לשוער סבסטיאן פריי, והכדור הזה יוצא החוצה. פישונט מגלגל את הכדור לצד השני, אבל עכשיו ההזדמנות של בונצולי מספר 22, שניים כבר באים לחסום אותו, ויעקב הלל שם את הגוף וזה יוצא שוב לחוץ. שלושה שינויים בהרכב של פרמה, במקום ג'וניור, סרטור ובן אריבו ששיחקו בבלומפילד, עולים היום שוקור, למושי וקנברו במרכז ההגנה. שלושה שינויים גם בהרכב של הפועל תל אביב, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט, כאשר בינתיים הכדור הולך לתוך הרחבה, בונצולי מגיע, והכדור הזה שורק קרוב מאוד לעמוד השער. קצת יותר מדקה וחצי וכבר הזדמנות ראשונה לפרמה עם הביתה הזאת של החלוץ המאוד מאוד מסוכן שלהם, בונצולי. כאמור, שלושה שינויים בהרכב של הפועל תל אביב, רחמים במקום אלי מלך, הלל במקום אסי דום. בואו נראה עכשיו את אוסטרץ שמנסה לעבור, אבל מרקוני מחכה לו שם ולוקח לו את הכדור. השינוי השלישי הוא אוסטרץ עצמו שפותח במקום קלשנקו, קלשנקו על הספסל, לא הכי קשיר. כדור של אנטבי. יש כאן נציגים מפירוג'ה שמתעניינים בשחקן הזה באנטבי. אם פרמה ידועה באיטליה כעיר של הפרמיזן, הרי שפירוג'ה היא העיר של השוקולד בצ'י, פירוג'ינה. הנה עוד מבט אל ההזדמנות שכמעט והניב השעה הראשון לפרמה. הקן שוקור יוצא אל הכדור הזה. בינתיים גרשון שנצמד אליו והתמודד איתו עם הניסיונות להעביר אליו את הכדור. מספר 32 אומר קוני, ועכשיו נקט העובר, אבל אוסטרץ לא מצליח להתחמק מבן אריבו, מקנברו. שוב מרקוני, עכשיו אונישנקו, אבוקסיס, אנטבי, אבוקסיס, אולמי רוצה את המסירה ומקבל אותה, אבל מסתבך שם עם נקטה, אין כאן עבירה של נקטה, בלילי, פישונט. להזכיר לכם, אם המשחק הזה מסתיים ב-0-0 אחרי 90 דקות, הולכים להערכה, ועם 0-0 אחרי הערכה הולכים לפנדלים. שוויון אחת, זו תוצאה שמעלה את הפועל תל אביב. עוד כדור מיועד לשוקור, והפועל תל אביב תנסה להתחיל את ההתקפה מצד שמאל, כאשר פישונט יורד, שניים לוחצים עליו, נותן את הכדור לאולמי, צריך להעביר את הכדור לצד השני, וזה מה שאולמי עושה. אבוקסיס, אילן בחר תומך בו בצד ימין. עכשיו אוסטר פותח ימינה, אולמי שוב פנוי באמצע, בחר הולך אליו.
אולמאי, אבוקסיס, גרשון, אוסטרץ מסמן שהוא רוצה את הכדור, כניסה של אוסטרץ. זכרו, האיש הזה הבקיע בכל ארבעת משחקי החוץ של הפועל תל אביב בגביע האופה העונה. הוא לוחץ על השחקן שלו וגם מצליח להוציא את הכדור. עוד גלישה של אבוקסיס, הכדור של פישון, אבוקסיס, ופרמה יוצאת מזה. עכשיו נקטה, בא לי לראות איפה אחריו, מנסה להכשיל אותו ו... יש כאן שריקה כמובן לעבירה. חמש דקות ראשונות של המשחק. אלי יוחנה, התרשמות שלך. אנחנו רואים דקות ראשונות להפריע לו להגיע למצב כל כך קרוב וכל כך מסוכן ליד השער. עשר דקות של משחק, 0-0, כאן בטרדיני. לילי לא מגיע אל הכדור הזה. כאן עברו, מרחיק אותו. עכשיו הלל, הוריד את זה לפישונט. אסור לעשות ולו אף טעות אחת בהגנה כאן הערב בטרדיני. אבוקסיס הולך אחורנית, שוב יעקב הלל. אוסטרץ ינסה להגיע. הכוון מסביב כדור להפועל, ההרחקה הייתה של ג'טו. לפני 8.5 שנים הגיע לאצטדיון הזה מכבי חיפה. אחרי הפסד בית לפרמה, חיפה ניצחה כאן, כפתה הערכה. כפתה פנדלים ורק בבעיטות העונשין חיפה נכנעה לפרמה. אז היה בגביע המחזיקות. הערב אנחנו כאן שוב בגביע האופה, שמינית הגמר. הפועל תל אביב רוצה לעבור את פרמה ולהיות ברבע. שוקור על הדשא, הקם שוקור שהפקיע עבור גלת עשרי 28 שערים בגביע אירופה השונים, גם זכה בגביע האופה הייתה לפני שנתיים, לא שיחק בגלופים, והוא איום רציני מאוד על הפועל תל אביב. הערב, ג'טו, סנסימי. שוב ג'טו, אולמאי גולש טוב. כבר נותן את הכדור בפרמה למרות שאולמאי חושב אחרת. קוני, חמים לא יוצא, הנה הכדור לעבר השער שלו, שוב פוננסולי. וזה הולך החוצה, אבל 12 דקות של משחק, אלי והבחור הזה במצולי מבלה בתוך הרחבה של הפועל תל אביב. כן, ורמי, כשהכדור כבר מגיע בהרמה, זה כבר 50-50, כששחקן מנטר עם שחקן התקפה, ועם המשחק ראש שלו טוב, כמו של מונצ'ולי, אז קשה מאוד לשחקן הגנה כבר להתגונן. צריך לנסות ולמנוע את ההגבהה, ובמקרה הזה, בהחלט היה צריך למנוע את זה, אנטבי היה צריך להיות יותר קרוב, למנוע את כיוון המסירה בינו ובין השאר, ונשתדל... עכשיו שוקור הולך כדי לקבל את המסירה של בונצ'ולי, אבל שניים הולכים עם שוקור, אחד מהם זה גרשון. הנה עולה הכדור, בונצ'ולי שוב עולה לעבר הכדור הזה, וזה הולך החוצה, ושוב בונצ'ולי ככה מוציא אוויר מהריאות, אומר, ארבע פעמים אני כבר הולך אל הכדור בתוך הרחבה, והוא כנראה יודע שבסופו של דבר זה ייכנס. שוב לא מונעים את הכדור מלטוס לתוך הרחבה אל הראש של האיש הגבוה הזה. כן, ובמקרה הזה צריך ממש לעזור ליעקב הלל, כי יעקב הלל לא יכול להתמודד עם בונצ'ולי בראש, הוא גם לא יכול להתמודד עם סוכור. במקרה הזה גרשון קפץ איתו ומנע ממנו לנגוח במדויק, זה מה שצריך לעשות, אבל בעיקר להשתדל למנוע את ההגבעות, וכשאתה לוחץ שחקן שמגביע ומלחיץ אותו, אז גם אם הוא מגביע, ההגבעה יוצאת לא טובה. תבוא עוד הקבעה עכשיו עם ארקוני, עובר את אנטבי ונותן כדור שטוח. עכשיו נקטה, גרשון מרחיק לאבוקסיס, אבוקסיס מחפש את אוסטרץ, ג'טו הולך החוצה. טבי מחפש את השחקן הפנוי, הולך אל אוסטר שבורח מג'טו, אבל רואה את סנסיני מול העיניים. ג'טו, נקטה לא עוצר, אבוקסיס מגיע ראשון ומרים את הרגל גבוה מדי, אבל לא מצליח לבנוע מבונצ'ולי את הכדור, ועכשיו ההתקפה של פרמה, ואולמה יוצר אותה.
כדור לבלילי. רץ יחד עם קנברו. קצת קשה בשביל בחר. בחר בסופו של דבר במקום להגיע לכדור מפיל את סן סיני. רמי, הניסיון של הפועל תל אביב היה נכון. אני חושב שבלילי עם המהירות שלו ובחר שבא מהחלק האחורי בהחלט יכולים להסתדר איתם בעניין המהירות. הם צריכים להשתדל לעשות את זה יותר גם מצד ימין, גם מצד שמאל, כי זה בעצם אולי אחד האפשרות היחידות, אולי האפשרות היחידה לנסות להפתיע את ההגנה של פרמה בהתקפה מהירה ומתפרצת. מרקוני, שיר את הכדור לנקטה. שוב מקוני מתפנה, נקטה הולך אליו, גם אנטבי הולך אליו. נקטה. הכדור, ניסיון הכנסה לנקטה, אבל זה לא עובד מבחינתה של פרמה. והכדור של אבוקסיס חזק מדי עבור פיני בלילי. פה ושם האוהדים של פרמה מתעוררים. פארו. זה יהיה כדור חוץ לפארמה. סיגריה ראשונה של קרמיניאני. האיש היה מאמן השוערים של פארמה, עד אשר תפס את התפקיד הבכיר כמאמן הראשי. והכדור הזה הולך חוצה, הוא פגע בדרך באחד משחקני פארמה. הנה הוא סאברי למושי, אחד מהשחקנים שמשחק היום אחרי שלא שיחק במשחק באצטדיון קונסי. האדומים של הפועל תל אביב דוחפים את השחקנים שלהם. אבוקסיס לא מגיע אל הכדור הזה, עכשיו כן, צריך להוציא אותו לאקן שוקו. מקוני. בולניו. הוא מיועד לבונצולי, יעקב אילל הולך איתו. אין עבירה. יעקב אילל מנוסה מאוד במצבים האלה. בין 35 יעקב אילל. שיחק באירופה גם עם מכבי תל אביב, אבל בעיקר עם הפועל תל אביב. הופעה חמישית שלו בגביע אופה העונה ליעקב אילל. אולמאי, בוריד כדור לאבוקסיס. פחר מתפנה בצד ימין, האם הוא יגיע לכדור הזה? פחר. הולך לכדור האוכל בלילי, אין כאן נבדל, ויציאה של סבסטיאן פריי. יש כאן עבירה של בלילי, שמרים את הרגל גבוה מדי. ככה קובע לפחות השופט. ואנחנו עם נקטה, היפני, לפארמה. עכשיו אבוקסיס משאיר את הכדור לאולמאי. אוסטרט בצד אחד, פישון בצד השני, יכול לשחרר ביתה פישון, במקום זה הוא מכניס את בלילי לנבדל, אבל אלי היה ניסיון יפה מאוד של הפועל תל אביב. כן, וזה בעצם מה שהפועל תל אביב צריכים לעשות, להניע את הכדור, להשתדל להגיע למצב של אולי ניסיון ביתה, או כמו שפישון עשה, ניסה להכניס כדור לבלילי, שבמקרה היה אופסייד. קודם ראינו את אילן בחר מגביע בצורה ב-50 מטר אלכסונית מהשאר, כדור גבוה, גם בלילי, אפילו אוסטרט שעם הגובה שלו, זה לא בעצם המשחק של הפועל תל אביב, הם צריכים לנסות להגביע את הכדור ממש קרוב לקו הרוחב, להשתדל להניע את הכדור בצורה מסודרת, מדויקת, וכמו שהיה עכשיו, אולי להגיע גם למצב בעיטה. כדור של סן סיני, הולך אל קנברו. צד ימין מחכה מרקוני לכדור, בונצולי נותן לו את המסירה, ומיד באה הרמה לעבר הרחבה, ויציאה של ניר רחמן. הקהל מאחורי השאר של ניר רחמן ממשיך לעודד אותו ללא הרף. הבחור הצעיר הזה זקוק לעידוד הזה. הוא נכנס העונה בגביע אופה
בחמש דקות במשחק החוץ בגזיינטפ ספור, שמר השער נקי. אבוקסיס הולך אל פחר, פחר מגיע לכדור הזה, אבל כאן עבר אויטו, הכדור יוצא החוצה, לא. איכשהו שוקור מגיע אל הכדור הזה, גרשון איתו, בינתיים רק בונצולי ניצר מחזיק את המגרש והכדור יוצא החוצה. עשרים דקות בטרדיני, 0-0, פארמה, הפועל תל אביב. קטה מאבד את הכדור הזה. רונישנקו יחזיר אותו למשחק. אילן פחר. פעם הכדור יהיה של הצהובים כחולים, הג'אלו בלו. כאן שוקו פתח את העונה באינטר, לא השתתף במדי אינטר במשחקי גביע אופה, ולכן הוא רשאי להשתתף במדי פארמה, וזהו בעצם המשחק הראשון שלו במדי פארמה בגביע אופה העונה. טבי יוצא מצוין, צריך גם למסור דו, והוא לא עושה את זה, טעות של אנטבי. למושי מחפש את שוקו, הוא בורח לסקורר הטורקי הזה. בינתיים אלי בונצולי הוא האיש המסוכן יותר, שוקור עדיין לא מראה את מה שהוא יודע. אני חושב לא רק שוקור, בהחלט בונצולי הוא המסוכן יותר, כי הוא כנראה המשחק ראש שלו טוב יותר והרוב הכדורים הגבוהים הולכים אליו. אנחנו לא רואים בינתיים גם את למושי, גם לא רואים הצטרפות של החלק האחורי של פארמה, וזה בהחלט טוב. הפועל תל אביב נראית לפחות עד עכשיו עומדת בצורה יוצאת מן הכלל, מונעת מפארמה להגיע למצבים, מונעת מפארמה להניע את הכדור בצורה מהירה. מה שהם עוד צריכים לעשות, בעיקר מהצד הימני, למנוע ממרקיוני להגביה את הכדורים, כי כדור אחד בסופו של דבר יכול להיות מדויק, ואת זה אנחנו לא רוצים. עוד מבט אל יצק. יצק רנת, השופט מפולין. אנחנו עם עוד התקפה של פארמה, ושוב כדור ארוך שהכתובת שלו הייתה מרקוני. פעם זה נבדל, כיוון נעשה קצת, אבל בסופו של דבר מניף את הדגל נגד הקשור. 22 דקות, טרדיני אדום ביציעים. בינתיים זה הולך די בסדר על קר הדשא, אם כי אנחנו מחכים לקצת יותר העזה של הפועל תל אביב. אבל מה יעלה לכדור הזה? אבוקסיס בין השניים נכנס מרקוני, אבל הכדור בורח לו, אילן פחר מרחיק את זה, וזה יהיה של קנברו. פאביו קנברו שוקור מוריד כדור, אנטבי מחזיר לניר רחמים. שבע הופעות יש לו לבחור הזה, לניר רחמים, בנבחרת הצעירה שלנו. שלוש מהן במסגרת רשמית של מוקדמות אליפות אירופה. בסך הכל בשנתיים וחצי שהוא בהפועל תל אביב, הוא שיחק חמש פעמים בליגה. והנה הוא על הבמה הראשית כאן היום. שמינית מר. אנטבי מרים את הראש, רואה את בלילי, פישונט הולך אל בלילי, עכשיו מגיע אונישנקו מאחור, צריך לתת לאבוקסיס, אבוקסיס פנוי, גם אולמאי. הגנה של פארמה מנסה לברוח קדימה כדי לתפוס את בלילי בנבדל. עכשיו נכנס אוסטרץ, יכול להרים את הכדור הזה, מנסה לעבור לבד, קנברו מגיע ומרחיק. ההתקפה הזאת לא הייתה ממש כאב ראש גדול להגנה של פארמה. מה שכן, הם שוב מאבדים כדור, והזדמנות
להפועל תל אביב לעשות התקפה חדשה. אונישנקו מחכה שוב, לא ממש מוציא את המסירה. עכשיו פישונט, ופישונט עכשיו מתמהמה, נותן את זה לבחר. עכשיו אבוקסיס מקפיץ מצוין לבחר, בחר צריך עכשיו למסור את המסירה. בלילי מחכה שם, אבל חסימה יוצאת מן הכלל של ג'טו ששם את הגוף ומאפשר לסבסטיאן פריי לצאת ולקחת את הכדור הזה. עכשיו נקטה הולך בכדור ארוך אל הקנשוקו, גם גרשון הולך אל שוקו. אילן בחר מגיע סוף סוף מניסיון ההתקפה שלו ועוזר במלאכת חסימת ההתקפה הזו. טוב הפועל. גרשון, יש דגל לנבדל? אני בספק גדול אם היה כאן נבדל, אבל יש דגל ויש שריקה. הנה מה שנראה היה כעבירה, אכן יש מגע של בחר על שוקו בתוך הרחבה, וזה נראה, זה נראה כמו פנדל, אבל אתם יודעים, יצק לא ראה, לא שרק, ואנחנו לא מתלוננים. אני מסכים איתך רמי, אני חושב שהייתה נגיעה בשוקור, אומנם אני חושב שהוא לא קיבל פנדל בגלל שהוא עזר לעצמו להתעופף, אז פשוט השופט הבין שזה הצגה, אבל בהחלט היה מגע בין השחקן של הפועל לשוקור. כדור של שמעון גרשון. עכשיו אנטבי. הלל הולך לבטוח אל פחר. פחר מרים את הראש ורואה שכל האדומים חוץ מאולמי יש להם שומר צמוד. הנה הפועל תל אביב מאבדת את הכדור, ועכשיו שוקו הולך אל בונצולי. גם נקטה מצטרף להתקפה בצד השני. שוקו נכנס מצוין, אבל נרחמים. לא מעניין אותו, שוקו. הוא עושה את העבודה שלו בינתיים, יוצא, לוקח, והכל בסדר. אוסטרץ. בחר. אוסטרץ על הקו, מכניס טוב מאוד לאונישנקו. אונישנקו עושה את הסיבוב, נותן לפישון. יש לפישון הרבה מקום ללכת. נותן את הכדור לבלילי, שמעיף מבט מעבר לכתף ורואה את אנטבי בא לעזור לו. אנטבי עם הכדור, פישון פנוי באמצע, גם אולמי, גם אונישנקו. מי שמאוד לא פנוי זה אוסטרס, שלושה משחקני פרמה, על קו 16 מטרים שמים עליו עין. הלל מנסה להכניס את הכדור, הפעם אין נבדל של בלילי, אבל יש שם את ג'טו, ג'טו שם את הגוף, וזה יהיה כדור חוץ. ושבע דקות, 0-0. הכדור של פאביו קנברו. ושוב, כמו לפי תסריט קבוע, הכדור הולך אל מרקוני בצד ימין. פעם באה טבי, והעבירה, כך מסמן השופט, היא של השחקן האיטלקי. בינתיים רמי, אני חושב שהסגנון המשחק של פארמה משחק לטובת הפועל תל אביב. כמו שאמרת, כמו לפי תוכנית קבועה, קנברו מקבל כדור אוסנסיני, כדור ארוך קדימה לכיוון שוקור בונצולי ובעיקר מרקיוני. קל מאוד להתגונן בצורה כזו. קודם ראינו גם הגבהה, יציאה טובה של רחמין, אבל אני חושב שאנטבי עשה טוב כשמנע משוקור להגיע קרוב לרחמין, וזה מה שהם צריכים להמשיך ולעשות, ובינתיים עושים את זה בצורה טובה מאוד. עבירה מאחור של הלל שתזכה אותו בצהוב ראשון הערב. וזה שלב מאוד מאוד מוקדם רמי לקבל צהוב. עכשיו פשוט יצטרך מאוד מאוד להיזהר. בפאול הבא הוא גם יכול לקבל את האדום. אני חושב שפאול די מיותר. לא היה צורך לעשות את זה, הוא לא היה מסוכן. רחוק מאוד מהשאר כששני שחקנים שומרים עליו. אני חושב... תשמע, אולי בהילוך החוזר רואים שזה לא הייתה ממש עבירה חמורה, אבל זה עדיין צהוב. שוקו עוד מעט יחזור.
נקטה, ניקח את הכדור החופשי לפרמה. הכדור הזה חזק, חמים יוצא ועוטף אותו. ונלחם, האם, כן, כדור עבר את הקו, אגב למזלו של רחמים, משום שאין לו מה לעשות שם. למזלו הכדור בחוץ ויוצא לקרן. בינתיים שוקור חוזר, נקטה, הולך אל נקודת הקרן. ג'טו עומד על קו 16 מטרים, אונישנקו מנסה לשים עליו עין. פארמה תכניס את הכדור. אבוקסיס מנסה לחסום, עוד גלישה של אבוקסיס אל הדשא. עכשיו כנב הארום. ג'טו. ארקוני. פעם הוא לא עובר את פישון. גם הטבי מצליח שם להחלץ את הכדור. הטבי לא מהיר מספיק, אבל הכדור עדיין שלו עוברת למושים. נותן את זה לאוסטרץ. וסנסיני מחלץ את הכדור החוצה. עוד ניסיון להראות לנו שככל הנראה הייתה כאן עבירה. אבל שריקה לא הייתה והכדור של הפועל. אבוקסיס, גרשון. בחר. ובסופו של דבר הכדור הזה יוצא החוצה. הפועל תל אביב צריכה להבקיע כאן. שער, ליל עשתה את זה פעמיים בתחילת העונה כאשר ניצחה כאן 2-0 במוקדמות ליגת האלופות. גם ברונדבי כבשה כאן שער כאשר סיימה כאן בטייקו 1-1. תוצאה חלומית בשביל הפועל תל אביב. זוהי עבירה כמובן על גרשון. הלל הולך כדור לא הכי חכם, אבל בכל זאת זה נופל אל בלילי, שגם הוא מספק כדור לא ממש מתוחכם. הנגיעה האחרונה הייתה של אולמי, אבל הכוון נותן את הכדור להפועל תל אביב. עכשיו זה יהיה של פאר. והנה אוסטרץ מחלץ את הכדור, אוסטרץ! ובועט נימה! אוסטרץ מפקיע! 1-0 להפועל תל אביב! בדקה 33 הוא שוב עושה את זה, אוסטרץ, כמו שהוא עשה במשחקים הקודמים. שער חוץ חמישי של אוסטרץ. תראו את האדישות על הפנים שלו. בלילי עושה את מלאכת החילוץ. אוסטרץ עושה את התרגיל על קנברו. משחרר את הכדור אל הפינה. נגיעה קטנה של סבסטיאן פריי. אבל הכדור נכנס פנימה. ורותיי ורבותיי, הפועל תל אביב משיגה כאן שער חוץ יקר. והיא עולה ל-1-0 נגד פארמה. שוב אוסטרץ עם היכולת הנהדרת שלו לחלץ את הכדור ולפעות אותו פנימה. 1-0 להפועל תל אביב, וזה אומר שהפועל תל אביב יכולה להרשות לעצמה לספוג שער אחד ועדיין לעלות לרבע הגמר. אבל אני מבטיח לכם שהאדומים יעשו הכל כדי לא לספוג את השער הזה. בלילי הולך אל הכדור, סנסיני מרחיק אותו.
אלי. תשמע רבי, זה הפועל תל אביב מדהימה כל פעם מחדש. אני חושב שלפי מה שקרה במגרש, להוציא את החמש דקות הראשונות, שפרמה קצת סיכנה את השער של רחמין, הפועל תל אביב השתלטה יפה מאוד על קצב המשחק, השתלטה על מרכז השדה, פרמה התחילו לבעוט כדורים קדימה. השער בא מהתקפה די סתמית, אבל זה הכל כתוצאה מנחישות של בלילי, שלא ויתר על הכדור, הצליח לחטוף, ואפילו כנברו הגדול מועד לטעויות, הוא עשה טעות, אוסטריץ' עבר אותו די בקלות, אבל תשמע, זו הפועל תל אביב, פשוט צריך להוריד את הכובע בפניהם, לפחות עד עכשיו, אני מקווה שהשער הזה ייתן להם את הביטחון שהם היו צריכים, שהם נראו עם הרבה מאוד ביטחון במשחק הזה, אבל השער הזה יכול להביא להם עוד שער ואפילו עוד שער, כי פרמה עכשיו אין להם מה להפסיד, ישלחו הרבה מאוד שחקנים קדימה, ואני מקווה שיבוא גם השער השני. חודשיים אוסטרץ ישב בחוץ, הוא היה פצוע, הוא נכנס כמחליף בבלומפילד, לא עשה הרבה, ראו עליו שהוא לא ממש ביכולת טובה, אבל אוסטרץ צריך את הכדורים האלה, ואת הכדור הזה סיפקה לו החטיפה של בלילי, ואוסטרץ עושה את כל היתר. שער שביעי העונה באירופה, חמישי ברציפות במשחק חוץ. אני לא יודע אם בהיסטוריה של גביע אופה יש בכלל הישג כזה בשנים האחרונות של כיבושים כל כך רצופים, אבל מה שחשוב זה שהפועל תל אביב כאן ביתרון מדהים של 1-0. ואגב, על פי יחסי הכוחות במגרש, אף אחד לא מרים כאן גבה. זה לא שהפועל תל אביב נלחצה אל השער, אמנם היו יותר הזדמנויות לפרמה, אבל הפועל תל אביב לא הייתה נחותה. היא ידעה גם לתקוף, כמו שהיא עושה עכשיו, כמו שבחר משחרר עכשיו כדור לעבר אונישנקו, יציאה של סבסטיאן פריי והכדור שלו. 10 דקות להפסקה, 55 דקות לסיום. עכשיו הצעקות מלחמה, מלחמה מהיציע, יש להם הרבה יותר חשיבות. הפועל צריכה להילחם עכשיו על כל כדור, ואנטבי שם את הרגל כדי להרחיק את זה לקרן לזכותה של פארמה. יוני ליד הקרן, הכדור חולף שם על פני הפתחות של כל השחקנים, ובסופו של דבר בחר יוצא עם הכדור, יש לו רק את בלילי במחצית המגרש של פרמה, עכשיו אין לו את הכדור, בחר לוקח אותו בכל מקרה, אבל לא מצליח למסור אותו לאונישנקו. עוד מעט אנחנו נשמע שוב מלילך על התגובות בוודאי של אנשי הפועל תל אביב אחרי השער הזה. בינתיים פישון מנסה לעבור, אבל מרקוני לוקח לו. לחץ של אוסטרץ על הכדור, על סנסיני. קנברו, דמושי, ותראו את פרמה מאבדת כדור. לילך, השידור שלך. כן, וקשטון לא רוצה להראות שהוא מנסה להסתגר, הוא מבקש מפיני בלילי בקרן האחרונה של פרמה להישאר בחצי המגרש של פרמה, הוא רוצה אולי את הצ'אנס הזה לגנוב גול נוסף. תודה לילך, אנחנו עם אבוקסיס שמאבד את הכדור, אבל תוך כדי כך יש גם עבירה עליו, והשופט רואה את זה ושורק. רמי, לילך אמרה שדרור לא רוצה לראות שהם כבר סוגרים את המשחק, וזה מוקדם מדי לסגור את המשחק. מה גם שמלך התחילה, הפועל תל אביב לא ממש סגרו את המשחק, הם נראו הרבה יותר טוב מאשר פרמה. פרמה מאוד מאכזבת, זה לא מוריד שום דבר מהשאר היוצא מן הכלל של אוסטר, אבל הפועל תל אביב הופכת את פרמה לכל כך חלשה. אבוקסיס הולך עכשיו לתוך הרחבה, וניסיון הרחקה לא טוב של סנסיני, שמייצר קרן לזכות הפועל תל אביב. כן, אלי. הפועל תל אביב הופכת את פרמה לכל כך חלשה בלחץ שהיא מפעילה. אנחנו רואים גם את אוסטרץ' ובעיקר את בלילי, שלא מפסיק להציק להגנה שלהם. אנחנו רואים את אונישנקו, אולמי ואבוקסיס כבר קרוב מאוד לחצי המגרש, מנסים לחטוף את הכדורים. בגלל זה פרמה נראית איך שהיא נראית עד עכשיו. נשארות עם כדור הקרן. הכדור הזה יש של הפועל תל אביב שממשיכה בלחץ שלה. אונישנקו, אבוקסיס, מחפש את אנטבי, תראו איזה מסירה נהדרת. עכשיו פישון, בלילי, נאבק שם עם קנברו בתוך הרחבה, רוצה להגיע למצב של מסירה, אבל בינתיים למושי, יוצא עם ההתקפה הזאת של פרמה.
הפעם זהו נקטה שמחכה לכדור בצד ימין. קשטן מהקו מסמן לחבר'ה לסגור אותו, לסגור אותו. הוא בורח לאמצע, פוגע בשופט יצק שמספק מסירה מארץ המסירות להפועל תל אביב, ועכשיו אונישנקו. עובר ומגיע לאוסטרץ. אוסטרץ נפל על הדשא, וגורנקו מחלץ את הכדור. נקטה, אבוקסיס עם העבירה. הפעם הגלישה הזאת של בלילי זוכה לשריקה של השופט. בא להזכיר לכם, גלישה אחת שכזאת הביאה בסופו של דבר לשער. כדור הולך פנימה ומגיע לשוער ניר רחמים. אוסטרץ גבוה יותר מהשומר שלו, אבל קנברו הוא זה שמגיע בסופו של דבר אל הכדור. גם אל הכדור הזה. שוב בלילי, שוב מחלץ את הכדור, הפעם ללא עבירה. מצוין, מצוין בלילי. עכשיו גרשון צריך לצאת מזה, מהמצב הזה, אבל הוא עושה טעות. ואת הטעות הזאת מתקן הלל. עדיין ההתקפה של פארמה. שניים לוחצים, הנה מגיע עכשיו נקטה, הוא יכול לתת את הכדור במדויק לאמצע, ושוב הלל נמצא שם כדי להרחיק את הכדור. הפועל תל אביב צריכה להילחם עכשיו על כל כדור. מגיע הכדור למרקוני, שוב הוא נוגח, והצירה של רחמים. מסוכן, מסוכן מאוד. חמין מחליט לא לצאת על הכדור הזה ומתמקם בדיוק במקום הנכון כדי לקחת את הנגיחה הלא ממש מסוכנת של הקן שוקו. אבוקסיס. בלילי מנסה להתפנות בצד השני. והכדור מגיע אל סבסטיאן פריי. עכשיו נקטה, עוד 4 דקות להפסקה. למושי. נקטה, אנטבי הולך אליו וקולש מצוין. עכשיו גם בלילי יורד, הוא שוב וחוטף כדור, אבל אוסטרץ לא מגיע על זה הפעם. אולמאי הולך אל בלילי. בלילי צריך לשחרר את הכדור לצד השני, יש 3 שחקנים פנויים. אוסטרץ. אולמאי. עכשיו בחר, גם אונישנקו נמצא שם. אבוקסיס מנסה להכניס חזרה לבחר, אבל ההגנה של פארמה מחלצת את הכדור הזה. הייתה כאן הזדמנות מצוינת ללכת עם הכדור עד למצב של ביתה, והפועל תל אביב לא ניצלה את זה. היה שם הרבה אוויר במרכז ההגנה של פארמה. למושי. הנגיחה על האמצע, ועוד הרחקה מתוך הרחבה, פישונט. ג'טור מפיל את בלילי, השופט לא מגיב, בלילי תופס את הראש, ועכשיו השופט עוצר, כי כאשר שחקן תופס את הראש, זה מה שצריך לעשות. רמי, ציינת קודם את הדלילות בהגנה של פארמה, ואת זה הפועל תל אביב צריכים להשתדל לפחות, לנצל. כמובן, בצורה מבוקרת, אסור להפועל תל אביב להתפתות ולשלוח 7 שחקנים, 6-7 שחקנים קדימה, כי אנחנו יודעים, האיטלקים, כמו שראינו קודם, בהגבהה מצוינת של מרקיוני ונגיחה קצת פחות טובה של שיפור, אבל כשהפועל תל אביב יוצאים למתפרצת, הם צריכים לנצל את זה. הם נמצאו את פארמה עם 2-3 שחקני הגנה בלבד, מבחינת מהירות. ראינו שהפועל תל אביב יודעת להסתדר עם הקבוצות הכי מהירות באירופה, וגם היום אנחנו רואים את זה. עוד מעט יוצאים כאן בתרדיני להפסקה. פארמה לחוצה. פארמה צריכה 2 שערים. אחד לא יספיק לה, נבדל של שוקור.
דבי, שוקור לוחץ עליו. הלל מעיף את הכדור לעברו של אילן בחר. אוסטרץ. אולמאי, אבוקסיס. אונישנקו. הצליח לעבור וללכת על הקו אונישנקו. שופט הרביעי, מלק. עוד מעט יקבל, יסמן לנו את תוספת הזמן של המחצית הזאת. מבחינת הקהל של הפועל תל אביב, כמובן, שישרו כולו כבר לא רק לסיום המחצית, אלא גם לסיום. אבוקסיס, מריץ, מנסה להריץ את בלילי, שתי דקות תוספת זמן. בלילי לבד, מול ג'טור. אבל הוא שם לו את המרפק במקום הנכון, עכשיו הוא גם שם את הברך במקום הלא נכון. ויראה את הכרטיס הצהוב. אנחנו בתוך תוספת הזמן. פרמה עם ההתקפה. נקטה, פישון בא אליו, אבוקסיס בא אליו. לא גולש הפעם משום מה אל הכדור. יש שם שליטה לעבירה של אונישנקו. הלך אל הרגל אונישנקו. נקטה עם הכדור החופשי להפועל תל אביב. אסור לספוג עכשיו. אוסטרץ הוא זה שמחלץ את הכדור. אבוקסיס עם עוד בעיטה לכיוונו של בלילי. בלילי בין שניים. האם יש כאן עבירה? יש עבירה. ויש גם שריקה. מרקוני, האיש שבא מאמפולי מהליגה השנייה, מקבל גם צהוב על העבירה הזאת. מאוד מאוד ברורה. במזלו שמרקוני היה עוד שחקן אחד לידו, שכן אם לא כך הוא היה גם רואה את הכרטיס האדום. השופט מפולין מסמן להפועל תל אביב להוציא את הבעיטה החופשית. אבוקסיס ליד הכדור, הולך אל בחר, צריך מהר למהר ולתקוף את השער משום שהשופט עוד מעט שורק. בחר נכשל במשימה הזאת. והנה באה השריקה לסיום המחצית, מה שנותן כמובן את האות לאלפי האוהדים של הפועל תל אביב לקום על הרגליים ולהודות לשחקנים באדום על מחצית יוצאת מן הכלל. שער של אוסטרץ, 1-0. כמו שאנחנו עכשיו, צריך להילחם אפילו עוד יותר קשה, וגם אם נספוג חס וחלילה, אסור בשום אופן להיכנס ללחץ. אני רוצה לשמוע ממך, אלי אוחנה, על המהות של שני השינויים האלה שעושה הפעם. הנה ההתקפה הראשונה של מיקו שמכניס את הכדור, אבל ניר רחמים אין לחץ עליו, הוא יוצא ולוקח את הכדור הזה. רמי. כן, אלי. החילופים הם בהחלט במקום. ראינו את הפועל תל אביב שמשתלטת על מרכז השדה במחצית הראשונה. נכון שהם לא סיכנו, ופרמה אולי מרגישים קצת מקופחים, מה שהם לא צריכים להרגיש, אבל מרכז השדה היה בשליטה מוחלטת של... של הפועל תל אביב. בוא נראה עכשיו את ההתקפה הזאת של פישון שמכניס את הכדור לאנטבי, לא מגיע אל זה ואתה יכול להמשיך. ואז גם מיקו שהיה מצוין בבלומפילד כשהוא נכנס, הוא ארגן מאוד את המשחק. גם ג'וניור בצד השמאלי שהיה לגמרי לא פעיל במחצית הראשונה מבחינת פרמה. שוב, אין לחץ על ניר רחמים. 1-0 להפועל תל אביב, 5 דקות בתוך המחצית השנייה. ג'וניור למושי עובר, אבל רואה פתאום את בחר. עכשיו אבוקסיס משחרר את הכדור לא טוב. קנברו
בולניו. אף אחד לא בא ללחוץ על בולניו. למושי, גם הוא חופשי ללכת. שוקו מחזיר לו את הכדור. ג'וניור, למושי. עכשיו הכדור הולך פנימה לתוך הרחבה, והחוצה. אני לפחות בדקות האלה, בניגוד למחצית הראשונה, הפועל תל אביב נותנים גם הכניסה של מיקור, מוסיפה הרבה מאוד למשחק הקישור, וגם של ג'וניור בצד שמאל, למשחק הקישור של פרמה, אבל הפועל תל אביב נותנים להם קצת יותר מדי חופש, נותנים להם, חוזרים יותר מדי אחורה, גם אבוקסיס וגם אונישנקו ואולמי, נדבקים ממש למשחק ההגנה של הפועל תל אביב, וזה יכול להיות מסוכן. צריך להמשיך ללחוץ אותם, להשתדל כבר במחצית המגרש. טיימה, אוסטרץ נפגע תוך כדי המאבק על הכדור הזה, אוסטרץ מחוץ הקווים. שימו לב להתקפה הזאת של פרמה שמתחילה ממיקור, כאשר הוא מנסה לעבור, וגם דוחף את אילן בחר. וכמובן, השריקה היא לטובת הפועל תל אביב. דיברתם קודם שם באולפן על הלחץ ששחקני פרמה נמצאים בו. אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל האוהדים של פרמה ביציע לחוצים מאוד. דובר על כך שהם אדישים למשחק הזה, שהם לא מחשיבים אותו, אבל עכשיו כאשר השעון עושה את שלו ולוח התוצאות לא משתנה, יש כאן לחץ גדול מאוד ביציע. אוסטרץ בינתיים חוזר בזמן כדי לנגוח את הכדור הזה, אבל שוב פרמה. ג'טו. זהו למושי. מיקו. בולניו. בלילי מחלץ את הכדור. אבוקסיס מבקש, תשאירו לי, תשאירו לי. והנה הוא מקבל את הכדור, אבל כמעט מאבד אותו. אנטבי. אולמי. בלילי. חסר לו שחקן בצד ימין, עכשיו פישוט נכנס כדי לעזור לו, ופישוט עכשיו לבד מול השער! פישוט! שער! פס! גבירותיי ורבותיי, אתם לא חולמים! זה 2-0 להפועל תל אביב! פטרדיני! לחגוג, זה עדיין מוקדם, אבל אפשר להתענג על ההתקפה הנהדרת הזאת. הכדור שהולך מבלילי אל פישוט שמזמין את השוער החוצה ושם את מספר 2 בתוך הרשת. זה לא חלום, זוהי המציאות המתוקה ביותר אי פעם בכדורגל הישראלי, וזה יהיה מתוק עוד יותר אם זה ייגמר ככה. עכשיו פרמה צריכה להבקיע 3 שערים כדי להמשיך ולחיות במפעל הזה. ואני לא יודע מה הולך בתוך הלב ובתוך הראש של קשטן. מראה פניו בוודאי לא מזכיר את מה שמתרחש בתוכו. 2-0, הפועל תל אביב. אבל שימו לב לשעון, אנחנו רק 9 דקות בתוך המחצית השנייה. והנה מגיע שוקו, וניר רחמים יוצא כאילו שהוא באימון בבלומפילד. עוד התקפה של פרמה. למושי. אנטבי ופישון. לא מצליחים לחסום את המהלך הזה. החקה לא טובה של אונישנקו. ג'וניור עובר, לא עובר. 2 לוחצים אותו. הכדור הזה יש את פישון. ניתן לו להתגלגל לחוצה. אלי, הפרשנות שלך אחרי 2-0.
תשמע, הפועל תל אביב, אם בתחילת המשחק היינו, אני לפחות הייתי קצת סקפטי וצפיתי שפרמה ינצחו, אני חושב שהשער השני מפתיע אותי הרבה הרבה פחות מאשר השער הראשון. ידענו שפרמה ינסו לעשות את ה-1-1, ישלחו הרבה מאוד שחקנים קדימה, אבל צריך לראות מתי הפועל תל אביב הפקיע את השער, כשהיו 5 שחקני הגנה נגד 2 או 3 של הפועל תל אביב, ולפעמים, גם אם אתה מתוקף עם 2 או 3 ועושה את זה בצורה נכונה, כמו שהם עשו את זה עכשיו, כדור מצוין של בלילי, כניסה עוד יותר טובה של פישון, פשוט הדברים נראים הרבה יותר טוב עכשיו מאשר במחצית הראשונה. שוקו מנסה להכין כדור, הפועל תל אביב מרחיקה לקרן, אנחנו עוברים קצר אלייך ליח. כן, אז קודם כל חילוף, עכשיו דיוויו ייכנס במקום מכאן שופור. חוץ מזה, אחרי הגול, סליחה, שימון גרשום אומר לשחקנים, תרגעו, הכל יהיה בסדר, תחזרו למקום, תסדר את ההגנה, תרגיע את כולם. אסור לחגוג בשלב כל כך מוקדם של המשחק, למרות שהפועל תל אביב יכולה לתת 2 שערים הערב. לספוג עוד 2 שערים ועדיין לעלות, איזה תענוג זה מבחינתה. דיוויו נכנס במקום שוקו ומיד בא לתפוס את המקום שלו בתוך הרחבה לקראת כדור הקרן הזה. בינתיים השופט קורא אליו בתוך תיבת ה-5 את השחקנים ומטרה בהם, אני לא רוצה לראות דחיפות. עכשיו הכל מוכן לביתה, ביתת הקרן הזאת של פרמה, וניר רחמין יוצא ועודף את הכדור הזה, בלילי מנסה לסדר אותו, ג'טור בתוך הרחבה, ואולישנקו יוצא עם הכדור ומרחיק אותו לכיוון בלילי. יש כאן עבירה על בלילי? אין. הכדור של פרמה. זה הולך אל עברו של בונצולי, והעבירה היא של בונצולי, ויהיה כדור חופשי לזכותה של הפועל תל אביב. על שהבמאי האיטלקי לא נותן לנו יותר מהיציע האדום של הפועל תל אביב. פשוט אין מילים, החבר'ה האלה בשמיים, הם מעודדים בצורה יוצאת מן הכלל. הצד השני, האוהדים של פרמה פשוט לא מאמינים מה קורה להם ולקבוצה שלהם. הנה נכנס יואן מיקוקה, אשר דיוויו פותח בצד ימין, מחכה למסירה, ועל יעקב הלל עומד שם ומונע את זה. עוד התקפה עכשיו מצד ימין, וניר רחמין לוקח גם את זה. קנברו מרחיק את הכדור הזה, פישון. למושי. יד של מיקור, ואכן השופט שורק. שתיים, אפס להפועל תל אביב, יש עוד 32 דקות של משחק. גם הכדור הזה יהיה של פרמה. קנברו יכניס אותו פנימה, דיוויו. עכשיו למושי, רואה את הפריצה של בונצולי, אבל הכדור הזה חזק מדי ומגיע לניר רחמים. זה טוב, רמי, אם הם המשיכו ככה בכדורים הארוכים, הסתמיים, אז הם לא הצליחו אפילו להגיע למצב מול רחמין. עכשיו, בניגוד לדקות הראשונות של המחצית השנייה, אחרי השער, הפועל תל אביב קיבלו עוד יותר ביטחון. אנחנו רואים אותם חוזרים לשחק בדיוק כמו במחצית הראשונה. לוחצים את כמו עכשיו, לוחצים את פרמה כבר בחצי. אתה תמיד רואה שחקן אדום מול שחקן צהוב, מונעים את כיוון המסירה, מונעים את כיוון הביתה. בינתיים מבחינה טקטית, הפועל תל אביב פשוט יוצא מן הכלל, אבל צריך לזכור, משני מצבים עשינו 2 גולים, על מה שזה יימשך ככה, ואתה יודע מה? לא יהיה מפתיע אם גם ניתן את השלישי. העיקר לא לספוג. הנה בא הקולומביאני בולניו. נותן את זה ללמושי. עכשיו דיוויו. קנברו. הכדור הזה צריך אולישנקו להרחיק תחת לחץ של ג'וניור. בחר בא לעזור לו. בלילי מגיע אל הכדור, הופך אותו מצוין. אוסטרץ נאבק עם ג'טור.
ג'טו מחזיר כדור שכמעט הופך להתקפה. כמעט שוב ראינו חלוץ אדום מול סבסטיאן פריי לבד, אבל הם מצליחים להרחיק את זה החוצה. של סנסיני. אבוקסיס מוריד את הכדור בשקט, בקור רוח, נותן עכשיו לאנטבי לנהל את ההתקפה הזאת. פישון כבר מחכה על קו שמאל. אנטבי מכניס את הכדור לבלילי. בלילי צריך עכשיו את פישון. פישון רואה שלושה חברים שלו בתוך הרחבה, שולח את הכדור לב אוסטרץ. אונישנקו מחכה מאחור, אבוקסיס פנוי לידו, אבוקסיס יכול לבעוט לשער, מאוחר מדי. קנברו עם ההרחקה, אבל רק אונישנקו. בחר ינסה להגיע לכדור הזה של אוסטרץ, קנברו מפיל את אוסטרץ אל הדשא, אבל אין תגובה של השופט. גרשון, בדקות האלה קשה מאוד להבחין מי הקבוצה שמשחקת בסריה A ומי זאת הקבוצה מליגת העל שלנו. קשה מאוד להבחין. אתה צודק רמי, אני חושב שאלו הדקות אולי הטובות ביותר של הפועל תל אביב עד עכשיו במשחק, לא רק מבחינה טקטית. הנה אנטבי, ואנטבי בועט! והצלה של סבסטיאן פריי! מסדר כבוד עשתה ההגנה של פרמה לאנטבי, אף אחד לא בא אליו. למזלה, השוער הצרפתי הצעיר שלה היה עירני. עכשיו למושי, הולך אל דיוויו. דיוויו עם הביתה. זאת הייתה צריכה להיות מסירה, זה הפך לביתה, זה לא מזיז לניר רחמים, עוד כדור יוצא החוצה. המאמן קרמיניאני פשוט לא זז. כדור אל דיוויו שהופך אותו ורחמין, עצירה של רחמין, אבל קודם לכן הייתה עבירה של דיוויו שמנסה לקבל הסברים מהשופט. דיוויו רמי הכניס, אני חושב שהייתה, אני חושב הייתה נגיעת יד, אבל הכניס הרבה מאוד מהירות. אבל התחלתי קודם להגיד על הפועל תל אביב, הם לא רק מבחינה הגנתית עומדים בצורה טובה מאוד ומונעים מפרמה להגיע למצבים, אלא הם פשוט משחקים כדורגל יפה, לוחצים את פרמה כבר בחצי השלה, חדשו להם את הכדורים, פשוט השער השני הכניס בהם הרבה מאוד ביטחון, הם פשוט מראים מה שהם יודעים. עם הביטחון הזה בהפועל תל אביב, אתה מרגיש יותר ויותר חוסר ביטחון אצל פרמה, שמאפשרת להפועל תל אביב כמה מהלכים במחצית המגרש שלה. אנחנו 63 דקות בתוך המשחק, זה אומר עוד 27 דקות לסיום. 2-0 להפועל תל אביב. ג'וניור למושי, עכשיו מגיע ג'טו שיכול גם לבעוט לשער, הוא עושה את זה! וזה הולך החוצה. ניסיון של ג'טו. האם באמת ניר רחמים נפגע? או שמה, כמו שדיוויו חושב, הוא עושה הצגות? בכל מקרה, אין לדיוויו מה לחפש שם. ליד השוער של תל אביב, השופט אומר לו לקום, הוא מסמן לשחקני הפועל תל אביב, אני לוקח זמן, הנה הביטה של ג'טו ששורקת קרוב מאוד לעמוד, והנה הנפילה של ניר רחמים. אתם יודעים מאיפה אנחנו באים, אתם יודעים מה אנחנו חושבים על זה, שישכב לו, שינוח, ושהשופט אם הוא רוצה, שיקח. אפשר לחשוב שניר רחמים והפועל תל אביב המציאו את זה. זה נהוג בכל מקום, בכל משחק של גביע אופה, כאשר התוצאה והמצב הם כאלה. כן, הנה אבל בלילי מחלץ כדור, גם נוגע ביד, אבל אין כאן שריקה, יש דגל לנבדל. יש דגל לנבדל של בלילי. עכשיו גם בלילי על הדשא. ו
והשריקות הן כמובן של אוהדי פארמה. נבדל לפחות מהזווית הזאת נראה לנו שלא היה, אבל הכוון נרים את הדגל. בכל מקרה בלילי מצליח לבעוד ולא לפגוע. ועכשיו השופט מסמן להיכנס לאנשי העזרה הראשונה, להיכנס ולטפל בבלילי. בלילי יוצא עכשיו מחוץ הקווים, אפשר להמשיך לשחק כדורגל. אלי, השריקות האלה מובנות, רמי, אם זה היה קורה להפועל תל אביב פה בבלומפילד והם היו בפיגור 2-0, פעם היו נוהגים ככה, זה השריקות של הקהל והעצבים של השחקנים היו באים לידי ביטוי, אבל זה רק מראה על התסכול הגדול שפארמה מצויים בו. אני קשה לי לראות קבוצה אפילו כמו פארמה נגד הפועל תל אביב חוזרת ומפקיעה 3 שערים. בואו נחכה לסוף, לא נפתח פה לשטן. כן, בואו נחכה לסוף, כאשר הנה באה נגיחה לעבר השער, וניר חמין יוצא כמו גדול ונותן את הבומבה ומרחיק את הכדור. יש כאן בינתיים שריקה לעבירה והכדור יחזור לפארמה. מרקו דיוויו ליד הכדור החופשי של פארמה, מקפיץ את הכדור פנימה, נגיחה לעבר השער וגם את זה ניר חמין לוקח. בלילי מנסה לעבור, חבל, אסור לעשות שטויות כאלה. מצליח להביא כאן את הסעיף לאוהדים של פארמה. הטבי, פישונט, אסור לאבד כדור, פישונט נלחם עליו, בחר עושה את הדבר הנכון ומרחיק אותו כמה שיותר רחוק. עכשיו ג'טור, אוסטרנס גם הוא עושה את הדבר הנכון ולוחץ על השחקן של פארמה שכמעט מאבד את כדור, אבל עכשיו זהו דיוויו, יש לו את בונצולי, יש לו את ניקו ויש שם את שימון גרשון. פישון פנוי לגמרי במרכז השדה, מוריד את הכדור לאבוקסיס, אבוקסיס מנסה להריץ עכשיו את אוסטרץ. אוסטרץ עם הכדור, אין הרבה שחקנים בהגנה של פארמה, אבל אוסטרץ לא עובר, הוא נותן לכדור לצאת החוצה. אוסטרץ לא ממהר לשום מקום. עוד 22 דקות, 2-0 להפועל תל אביב. להפועל תל אביב רוצה גם את השלישי. הטבי מנסה לעבור. לא יודע מה סינסיני מרים שם את היד כאשר הכדור עדיין לא יצא. עכשיו הוא יצא ועכשיו הוא יהיה של פארמה. למושי הולך אל ג'וניור. אבוקסיס יורד ולוקח את הכדור. יש כמה שחקנים בפארמה שחולמים, אבל גם בלילי. האם תבוא עוד הרמה? בשלב הזה לא. בולניו, ג'וניור, שוב בולניו. בולניו יכול לבעוט לשער, הוא לא חושב על זה בכלל. ארקוני מנסה לעבור, הכדור מגיע בסופו של דבר לבונצולי, אבל משם הוא לא הולך אל המסגרת. הרחקה של פישוק. אבוקסיס מוריד מצוין לאולמי. אבוקסיס מבקש את הכדור ולעשות משחק רגוע יותר. פישוק, אבוקסיס, לא מגיע אל אוסטרץ. זהו למושי. דיוויו יורד כדי לקבל את המסירה, אבל זה הולך בצד שמאל אל ג'וניור. בולניו.
מישט לא מצליח לעצור את הכדור הזה. הוא שוב טס לתוך הרחבה. עבודה טובה של בחר עם ההרחקה הזאת. אבל למושי מחכה לכדור מחוץ הרחבה. אבוקסיס מריץ אותו לעבר בלילי. אם יש שם שריקה לעבירה והכדוריה של הפועל תל אביב. אבי, יכול להיות שזה הזמן בעצם לעשות אולי חילוף, להכניס אולי את בנלוז אפילו, שלא ממש הבריק במשחק הקודם, אבל כשאין יותר מדי שחקני הגנה של פרמה, זה בהחלט שחקן שיכול להתאים ולהוציא את בלילי, את אוסטריץ' שמגלה סימני עייפות. ראינו את המשחק רומא ברצלונה, ב-1-0 קפלו עשה חילוף כזה, והם הפקיעו אחר כך עוד שני שערים, גם כשהוא הוציא שני חלוצים. טיים בלילי חוזר בזמן כדי לא להתאפס בנבדל, מנסה לעבור את קנברו ויציאה של סבסטיאן פריי, והוא לוקח את הכדור. השופט הולך אל בלילי ואומר לו משהו, לא יודע בדיוק מה. בינתיים ההתקפה עם סברי למושי, כאשר ג'וניור מתפנה בצד שמאל, דיוויה יורד כדי לקחת את הכדור. שוב למושי, ג'וניור. השעון הולך לטובת הפועל תל אביב, 19 דקות לסיום. שוב פישוט לא מצליח לעצור, אבל יש מספיק שחקנים אחרים בתוך הרחבה. אולמייק בשקט, אבוקסיס, אוסטרץ עכשיו עם הפנים לשער, אוסטרץ ובלילי עם ההתקפה הזאת של הפועל תל אביב. בלילי יכול לכבוש, יכול לגמור עניין, הולך אל אוסטרץ, סנסיני מגיע ומרחיק את הכדור החוצה. זה מה שהפועל תל אביב צריכה לעשות, לחכות לפרמה, לקחת לכדור, ללכת אל השער, לעשות את השלישי ולשלוח את האדומים האלה מאושרים עד אין קץ הביתה. בינתיים אולמאי מקבל צהוב. חבל, חבל מאוד, צהובים מיותרים שיכולים לעלות ביות אולי בשלבים הבאים. ראינו התקפה מתפרצת מצוינת של הפועל תל אביב, רמי. קצת אובר פרגון של בלילי, הוא יכול גם היה לבעוט, אמנם ניסה למצוא את אוסטרט, אבל בהחלט ממצב כזה צריך לנסות לבעוט, ויכולנו לראות גם את ה-3-0. קשטן יכניס עוד מעט את כפיר אודי. אנטבי, עם הכדור, עובר. אין כאן עבירה. אבל מבחינתו של אנטבי, הוא היה צריך למסור לפישוט ואיבד כדור מיותר. זה מסוכן כאשר בונצולי מחכה וניר החמין לוקח. אבוקסיס, אונישנקו, פישוט פנוי לגמרי בצד שמאל, בחר בצד ימין. הנה מגיע בחר אל הכדור, זאת עבירה לדעתי, והנה באה גם השריקה. בלילי יצא, כפיר אודי נכנס, אלי בבקשה. כן, דרור ממשיך באותה גישה, הוא עשה את זה, נדמה לי גם נגד לוקומוטיב, בין לוקומוטיב, גם ב-1-0 הוא הכניס חלוץ במקום חלוץ. האמת היא שהחילוף היה מתבקש, כי גם בלילי, גם אוסטריץ' קצת עייפים, בלילי אולי קצת יותר, אודי יכול להכניס הרבה מאוד התלהבות, הרבה מאוד כוח, רעננות. אני חושב שהוא ממשיך באותה שיטה. תשמע, ב-2-0 מותר לעשות את זה, נשארה רבע שעה, קשה לי להאמין שפרמה כבר מסוגלים לעשות משהו. במיוחד אם הכדור הזה של אבוקסיס יהפוך למשהו חיובי מבחינתה של הפועל תל אביב, אולי לא נישנקו יש איזה תוכניות, הנה באה הביתה שלו החוצה. 16 דקות לסיום. קשטן שולח גם את תואמה עוד מעט למערכה. מילה אחת אפשר לתאר את עבודת ההגנה של הפועל תל אביב היום. פרפקט! אפילו לא שגיאה אחת. פישונט. פירודי מחכה לכדור בתוך הרחבה, אוסטרץ מבחוץ. יוסי אבוקסיס הולך אל אודי. אודי לבד, מישהו באדום צריך לבוא ולעזור לו. קנברו עליו, בולניו עליו, וכפיר אודי יש קרן.
די בכוונה שותק. אני רוצה שאתם תשמעו את האוהדים של הפועל תל אביב. מי האמין שזה מה שאנחנו נשמע רבע שעה לסיום כאן בתרדיני. לילך. כן, רמי, עוד חילוף יעשה דרוקה שנחשב יכניס את צלים תואמה, מי שיצא יהיה יעקב וילל, וזה אומר שגבר אולמי נלך אחורה ושחק מקום וילל כבלם. זאת הייתה אחת ההתלבדויות של קשטן עוד לפני המשחק, הוא החליט בסופו של דבר אחרת, ורבע שעה לסיום הוא עושה עכשיו את השינוי. יעקב וילל, אני לא יודע אם יש שחקן יותר ותיק בליגה שלנו. וילל משחק מ-84 להפועל לוד בליגה שלנו, והוא תורם את התרומה המצוינת שלו גם להישג הגדול הזה של הפועל תל אביב כאן הערב בתרדיני. תואמה במקומו, אילן בחר עובר, הולך אל אוסטרץ, אוסטרץ בתוך הרחבה, מוציא את הכדור, תואמה מקבל אותו, אבוקסיס, אונישנקו בועט אל הקהל האדום, ואנחנו 14 דקות לסיום. להזכיר לכם שגם אם פארמה ב-14 הדקות האלה כובשת שני שערים, הפועל תל אביב עולה לרבע גמר גביע אופה. אבל לא תכבוש כל עוד ההגנה של הפועל תל אביב משחקת ככה, וכל עוד פארמה בעצמה עושה כאן הרבה שטויות. בינתיים פארמה תראה כרטיס צהוב. כרטיס צהוב של מיקו. רבי, ראינו קודם את החילוף של תואמה. גם ראינו את הילל כשיוצא, הוא כנראה מושך רגל, הוא לא שיחק הרבה זמן באופן סדיר. וזה ברור לחלוטין שזה חילוף כפוי. דרור לא היה מוציא בלם ומכניס שחקן התקפה בשלב כזה של המשחק של מוביל 2-0. אבל אולמי הייתה התלבטות, כמו שאמרת, בתחילת המשחק. הוא בעצם הופך להיות בלם קדמי. איך שהפועל תל אביב נראים, זה ממש לא משנה במשחק. הם פשוט משחקים בצורה מושלמת. פירודי עובר. היא נותנת את הכדור לתואמה, ותואמה לאמצע. קנברו נוגע, כוון אומר, קרן. אז ככל הנראה, לא יהיה דרבי איטלקי ברבע הגמר. אתם יודעים מה? אם הפועל תל אביב מובילה 2-0 בתרדיני, גם רודה יכולה לעשות משהו הערב בסנסירו. ותארו לעצמכם את הפועל תל אביב פוגשת את רודה ברבע הגמר. אבל בואו לא נקשור כתרים ולא נחגוג חגיגות. ועדיין יש מספיק זמן לשחק כדורגל. אפשר לראות על הפנים של אנשי הספסל של פארמה, של השחקנים של פארמה, שהם כבר קרובים מאוד להרים ידיים. הפועל תל אביב לא צריכה להתחשב בזה, היא צריכה לשחק את המשחק הרגיל שלה ולעשות עוד שער אחד כדי לגמור עניין, והיא בהחלט יכולה לעשות את זה. הנה בא כפיר אודי, באמצע מחכים לו תואמה ואוסטרץ, בצד פישון, אבוקסיס מאחור. האוהדים של הפועל תל אביב בתרדיני צועקים עולה. אודי נדחף שם, יש שם שריקה לעבירה, עבירה של פאביו קנברו. אבוקסיס עם הביתה החופשית, הולך צד שני אל אנטבי. מי יודע, אולי בקרוב אנטבי יפגוש עוד פעם את פארמה במדי פירוג'ה. יש שם בינתיים שריקה, והכדור הזה יהיה של פארמה. רמי, לא רק העובדה שהפועל תל אביב מובילה 2-0 כל כך מרשימה, אני חושב אותי מרשימה העובדה, המשחק היוצא מן הכלל של המחצית השנייה, העובדה שהפועל תל אביב קרובה הרבה יותר ל-3-0 מאשר ל-2-1 לזכות פארמה. הם לוחצים אותם כבר בחצי. בוא נראה עכשיו, אולי עכשיו ה-3-0. אולי עכשיו כאשר כפיר אודי, אבל הוא מאסס ולא מצליח להוציא את המסירה לעברו של אוסטרץ, ולמושי יוצא עם התקפה של פארמה. ארקוני נכנס
ופוגש שם את גרשון שמרחיק לקרן. כן, אלי. פשוט העובדה שהם משחקים כבר בחצי המגרש של פרמה ומניעים את הכדור בצורה כל כך מהירה, מדויקת, מביכים פעם אחר פעם את ההגנה של פרמה. יוסי אבוקסיס בתצוגה ענקית, לטעמי השחקן הטוב ביותר במגרש. גבעיו מנסה להגיע אל הכדור הזה, אבל גרשון מרחיק גם את זה. והמספרת הזאת סוחטת מחיאות כפיים, סוחטת עצירה מניר רחמים שזוכה לתשואות גם מהקהל של פרמה. זו הפעם הראשונה שניר רחמים ממש מתאמץ כדי לקחת כדור של פרמה, וזה אומר הכל על משחק ההגנה המסודר, לא רק ההגנה, אלא הקישור, ההגנה, מניעת הכנסת הכדורים פנימה, פשוט יוצא מן הכלל. עכשיו יש שם שריקה. יש שם דחיפות בין בונצולי. אתם יודעים מה? הפעיטה באה אחרי השחיקה, וניר רחמים נתן כזה זינוק. הנה, תראו את זה בהילוך החוזר. פשוט תענוג. אבל הייתה כאן עבירה, והכדור יהיה של הפועל תל אביב. ורבותיי, 9 דקות לסיום, תואמה מחפש את כפיר אודי. כפיר אודי, קנברו מחזיר את הכדור אל השוער שלו, שנאלץ להרחיק ברגל. שוב קנברו. מיקו מנסה להגיע, אבל אבוקסיס חוסם אותו. דיוויו. בזמן כדי לקבל את הכדור. אנטבי ינסה להשיג את הכדור הזה, אבל זה יוצא החוצה ויהיה של פארמה. רול מים מרחיק בעזרת הגב. עכשיו אבוקסיס. אודי, אבל השופט לא שורק. קנברו מצליח לצאת מזה. עכשיו סנסיני. לפני 3 שנים הגיע מכבי חיפה לרבע גמר גביע אירופה למחזיקות גביע, והודחה על ידי לוקומוטיב. עוד 7 דקות ללא תוספת זמן. אם לא יקרה כאן המהפך הבלתי יאומן, גם הפועל תל אביב תהיה ברבע גמר, רבע גמר גביע אופה שנת 2002, והיא עשתה את זה בצורה הטובה ביותר, הנכונה ביותר והמכובדת ביותר שאפשר. חיפה היום משאיר את הכדור לג'וניור. ניר רחמים יוצא ולוקח את הכדור. אני מבטיח לכם שאחד האנשים המאושרים ביותר כאן בתחדיני הוא שביט אלימלך. אוסטרץ מתפנה בתוך הרחבה, מחכה לקבל את הכדור, יורה מהאוויר, וסבסטיאן פריי לוקח את זה. אולי היה יכול לעצור את הכדור אוסטרץ, אבל העדיף את הוולה הזה. כן, הוא יכול היה לעצור, כי הכדור בא קצת קשה, אבל אתה יודע מה, בכל מקרה הוא עשה נכון. הנה השער של פרמה. בונצולי, 2-1, 6 דקות לסיום, וניר רחמים נכנע בפעם הראשונה. 6 דקות לסיום, 2-1. גם אם יהיה 2-2 זה לא מספיק לפרמה, ועכשיו הפועל תל אביב צריכה להיזהר, להיזהר. הבישול לשער הזה הוא של מרקוני, ובונצולי שם את הכדור בפנים. גם ניר רחמים וגם אילן בחר לא מצליחים למנוע מהכדור הזה להיכנס. אנחנו רואים אנטבי לא במקום, אנטבי היה צריך להיות בצד שמאל. אתה יודע, כשאתה מוביל 2-0, אתה משחק כל כך טוב, אתה גם נהנה מהמשחק, אבל גם ב-2-0 צריך לשחק מבוקר, אתה עדיין משחק בחוץ, מה שחשוב זה לעלות. עכשיו בוודאי הפועל תל אביב ישלחו מעט מאוד שחקנים קדימה להעביר את הדקות שנשארו ולחזור עם הישג מדהים לארץ.
עוד חמש דקות, אבוקסיס נלחם על הכדור הזה, גם כפיר אודי מוציא אותו מצוין לפישון ובא לקבל בחזרה. כפיר אודי על בולניו, עובר אותו, נסה לעבור גם את קנברו, קנברו מרחיק את הכדור החוצה. פישון בא אל קשטן, מחליף איתו כמה מילים. כל שנייה חשובה עכשיו. השופט הרביעי אומר לקשטן, זה לא הזמן לדבר עם השחקנים שלך, זה הזמן לשחק. 2-1. וכפיר אודי מקבל עכשיו מקנברו. השופט רואה את זה ושורק לעבירה. לדעתי הוא גם צריך להוציא לצהוב. הוא פשוט נתן לו בומבה בפנים. הנה. קנברו ראה כבר שני כרטיסים אדומים העונה באיטליה, אחד בליגה, אחד בגביע. יש לו גם לא מעט כרטיסים אדומים בהיסטוריה בשנים האחרונות בגביע אופה. ועכשיו זהו סינסיני שנדבק לכפיר אודי. תואמה לוקח את הביתה גבוה מעל השאר. סבסטיאן פריי ממהר. עוד 3.5 דקות ללא תוספת זמן. הפועל תל אביב ביתרון 2-1 ובדרך לרבע גמר גביע אופה. השריקה היא לטובת פרמה. היו שם חילופי מכות בין תואמה לבין השחקן של פרמה. השופט הפולני נתן את הכדור לקבוצה הביתית. אסור לספוג עכשיו שער. אודי אבוקסיס, יש יתרון מספרי לשחקנים של הפועל תל אביב בהתקפה הזאת. אוסטרץ מגיע אל הכדור הזה. אודי מחכה למסירה. אוסטרץ עובר. טעות של אוסטרץ, היה צריך לתת את הכדור לאודי. הפועל תל אביב מאבד את כדור שהיה צריך להפוך לשער השלישי. בינתיים תואמה לא נותן לפרמה לעבור בינתיים את קו האמצע, כאשר השעון עכשיו על 2.5 דקות לסיום. שוב ללא תוספת זמן. פחר יוצא מהר לכדור. ומונע ממנו להגיע לדיוויו. בחר עושה את כל הדרך. דיוויו מפיל אותו. מהלך נכון של אילן בחר, שגם קונה קצת שקט להפועל תל אביב. כמה שניות לקחת אוויר. הבאתי, זה מה שהיה צריך לעשות גם אוסטרץ', רמי. ונכון, עושה יוסי אבוקסיס, צריך פשוט להחזיק את הכדור, עוד פס ועוד פס, לתת לה זמן לעבור, והפועל תל אביב עושה את זה טוב מאוד מתחילת המחצית השנייה, והם צריכים להמשיך במגמה הזאת, למנוע מפרמה לקבל את הכדור, ואולי להשרות ולהכניס את כולם ללחץ. השופט עשה תנועה כאילו הולך להוציא צהוב לאונישנקו, אבל לא הוציא, לא. עכשיו ג'טו לפרמה, משאיר את הכדור לסנסיני, וסנסיני לא מוצא את השחקן שלו. יש כאן כמה שחקנים בפרמה שגמרו את המשחק. עכשיו כפיר אודי, אוסטר נכנס, רוצה את המסירה. אודי הולך בכדור חזק מדי, קנברו מחכה שם, אוסטר זו מרפא ממנו ולוחץ עליו. עכשיו ג'טו מסיע את הכדור לכפיר אודי. תואמה, הכשלה מאחור, יש שריקה. גבירותיי ורבותיי, עכשיו נכנסים אל הדקה ה-90. אנחנו עוד לא יודעים כמה תוספת זמן תהיה כאן, אבל פרמה צריכה שני שערים כדי שהפועל תל אביב לא תהיה ברבע הגמר. שימו לב לפייטרו קרמיניאני על הספסל. הוא יודע שהוא לא יהיה ברבע הגמר. הוא כבר יודע. אבוקסיס ינסה לתת לזה תוקף עם עוד כדור בתוך הרשת של פרמה, אולי עם הביתה החופשית הזאת. אולי מעוד מסירה טובה, וכמו שאמרת אלי, אולי בלהשות את המשחק ולשמור את הכדור. בינתיים זהו אנטבי. אבוקסיס בא קרוב אליו, אנטבי סוחט קרן. אחד הימים היותר טובים של אבוקסיס בקריירה שלו, וגם של יתר כל השחקנים האדומים. לא היו הרבה אופטימיים אחרי ה-0-0 ב... בלומפילד, אבל עכשיו כשהשופט הרביעי מראה 3 דקות לסיום, אני לא בטוח אם יש אפילו פסימי אחד כאן בטרדיני ואפילו אצלכם שם בבית.
פארמה יוצאת לעוד התקפה כאשר הכדור הולך אל בונצולי. גרשון הולך איתו. האם בונצולי יצליח לעצור אותו? לא. כדור אדום. תוספת זמן. יותר מאוחר הערב, מילאן מארחת בסן סירו את רודה. מילאן ניצחה ברודה 1-0 במשחק הראשון. ואם לא יהיו שם הפתעות, הרי שהפועל תל אביב תקבל בסיבוב הבא את מילאן, וזה לא סתם סיבוב הבא, זה רבע גמר גביע אופה, וזאת מילאן וזה סן סירו. בינתיים יש כאן עבירה של תסכול של יואן מיקו על אונישנקו. קשטן מכניס השניות האחרונות את בן לוז במקום פוסטרץ. בן לוז יוכל לספר בעוד הרבה שנים שגם הוא היה שותף למשך דקה, דקה וחצי לערב הענק הזה. נו, אז הבמה האיטלקי מראה לנו את השניים וחצי דגלים של פארמה ביציאה, אבל אני מבטיח לכם שעוד מעט, כאשר תשמע שריקת הסיום, הכל יהיה כאן אדום. אודי לא מגיע אל הכדור הזה. לוז ינסה. אפילו לא עולה אל הכדור. דיוויו. אולמי מרחיק. עכשיו אונישנקו. בן לוז. צריך לשלוח את אודי. הוא לא יכול לשלוח את אודי כי אודי בנבדל. ינסה ללכת לבד. סנסיני מחזיר לשוער שלו. עוד דקה. הפועל תל אביב עלתה לרבע גמר גביע אופה. אנחנו מחכים ממש לשניות האחרונות כדי להגיד את זה, אבל הפועל תל אביב עשתה את זה על המגרש כבר מזמן. סנסיני. עוד הרחקה של אולמי. קנברו. הוא הולך פנימה, דיוויו יכול לכבוש, וניר רחמין, אותו הסיפור של שערי חוץ לא מעניין. הוא יודע שב-2-2 הפועל תעלה, אבל הוא ממש לא רוצה להפסיד את המשחק הזה, גם לא טקו. הוא רוצה לנצח, והוא חוסם גם את הביתה הזאת של דיוויו שהלכה אל הפינה. השופט הפולני יצק גרנט, עוד מעט ישרוק. גבירותיי ורבותיי, השריקה האחרונה. במקרים כאלה, מה כבר אפשר לומר? חוץ משתי מילים, כל הכבוד, הפועל תל אביב.